הנה העמוד הראשון של ידיעות אחרונות הבוקר, במטבח של המפכ"ל, המפכ"ל רוני אלשיך, בשיחה עם ידיעות אחרונות, חושף כיצד הוא מתמודד עם הניסיונות להחליש את כחולי המדים, כותבים שם בעיתון, הסערות לא ישפיעו, הצבתי חומה, הוא אומר, אני לא סופר שום דבר. כך אלשיך, כאשר הוא מוצג, מקבל פרחים מנציג ועד השוטרים הגמלאים, סיפור יפה, תמונה יפה, עורך הדין זיו מאור, עורך אתר מידע, שלום לך. היה טוב. טוב, לא הזמנו אותך כדי לומר שזה סיפור יפה עם תמונה יפה, נכון? זה לא סיפור יפה, והתמונה, אתה יודע, זה עניין של שיפוט, אבל המציאות היא שהמפכ"ל... איפה הבעייתיות בסיפור הזה? המפכ"ל צריך להתפטר, אין פה... המפכ"ל צריך להתפטר? המפכ"ל צריך להתפטר, זה שמה קיצוני ומופרך, וזה באמת קיצוני ומופרך, אבל לפי הסטנדרטים שהוצבו בפרשת 2000, שהוצבו על ידי המשטרה, אפשר לומר לכאורה, למעשה כמעט בלתי נמנע, שחייבים לומר לכאורה, שהמפכ"ל קיבל שוחד. ואין מוצא אחרת מהדבר הזה. הסטנדרט שנקבע בפרשת 2000 לגבי הקשר בין נתניהו לבין נוני מוזס, הוא סטנדרט מופרך, הוא לא הגיוני, ואמרתי את זה כבר כאן בעבר, הוא לוקח מערכת יחסים מורכבת, בעייתית, אולי נתונה לשיפוט, שבין פוליטיקאי לבין עיתונאי, והיא מוכרת, או אפשר לומר עכשיו בקשר של המפכ"ל, בין איש ציבור באשר הוא לבין עיתונאי. רגע, תן לי להבין, אתה בעצם אומר מה, כיסוי כזה שנראה כמו כיסוי, נראה, כיסוי יועד למפכ"ל, זה בעיניך שוחד לכאורה? אין שם סיפור עיתונאי, זה ברור לגמרי. כלומר, אני יכול לחשוב על 1001 דרכים שבהן ידיעות אחרונות יכולים לתת טיפול אוהד למשטרה ולמפכ"ל, מבלי להיכנס לשטח הכמעט שחור הזה, ששוב, לפי הסטנדרטים שנקבעו בפרשת 2000, נראה כמו שוחד. יש 1001 דרכים לעשות את זה, אבל האופן שבו, הגסות שבה טופל הסיפור הזה, אם אפשר לקרוא לו כך, שהמפכ"ל מקבל במטבח בבית שלו זר מיושב ראש ארגון הגמלאים, והכותרת המחמיאה שלצד התמונה הזו, אין לזה שום ערך עיתונאי עבור הקורא, וכל מה שזה נועד לעשות זה לתת טיפול אוהד, מפנק, מחמיא ומלטף למפכ"ל. עכשיו, אפשר היה לומר, ושאלו אגב, אותי, אגב, בהמשך לעניין הזה צריך לומר כמה עמודים קדימה בעיתון, באותו עיתון הבוקר, מודעה על פני עמוד שלם, תכף נראה אותה, של מודעת חיזוק וגיבוי למפכ"ל של מפקדים למען ביטחון ישראל, גם זה בידיעות הבוקר. טוב, כן. אז קודם כל, כאן אפשר לומר שאין טען, אגב, אני לא ראיתי את המודעה, אני לא קורא ידיעות אחרונות, את השאר היה קצת קשה לחמוק ממנו היום, אבל מודעה שכזו שמוגשת מטעם גוף פרטי, שלמיטב ידיעתי לא נחשד בפלילים, זה עוד דבר שיכול להתקבל לדעת, כי בסופו של דבר מתנהל כאן דיון ציבורי. אבל אנחנו יודעים שדוני מוזס נחקר בעזרה בפרשת 2000, הוא חשוד בפרשה הזו, והוא משתמש בכלי שיש לו כדי ללטף את המפכ"ל. עכשיו, אפשר לטעון שיש המפכ"ל שתי אפשרויות, או להתפטר, כמו שאמרתי, או פשוט להבין שהסטנדרט שהוצב בתיק 2000 הוא בלתי אפשרי, הוא מופרך, פשוט לסגור את התיק המוזר הזה. אבל זה לא באמת דבר שהמפכ"ל יכול לעשות, מאחר שאם הדבר הזה יעשה, זה אומר שהוא לא רק קיבל לכאורה את השוחד, הוא גם פעל בהתאם למצופה ממנו, ושחרר את נוני מוזס מהחשדות נגדו. אז אין למפכ"ל ברירה אלא להתפטר, ולתת למי שיחליף אותו לסגור את תיק פרשת 2000 ולפטור אותנו מההצהרה הזאת. מבט מעניין על העיתון מהבוקר. תודה רבה לך, עורך הדין זיו מאור, עורך אתר מידע. תודה.